כך נוכל להתחיל, כי בשבילנו זה יום מיוחד, יום לא רגיל. אנו, בוגרי מחזור זין, מיוחדים ושונים מכל מחזור אחר. במה אנחנו שונים? אתם בטח שונים את עצמכם? במה לא? אנחנו מחזור שהספקנו לעבור רק בשש שנים האחרונות שאנחנו ביסודי, גם מגפה עולמית, קורונה, וגם את מלחמת חרבות ברזל. אנחנו דור דיגיטלי שכולם חששו וחוששים מהשפעת המסכים והטכנולוגיה, ובסוף למדנו ברוב שנתנו ביסודי בעיקר במסכים. וואו, אנחנו באמת מחזור מיוחד. דור שעוד תכתובו עליו פרק שלם בספרי ההיסטוריה. אבל אם נשים רגע את הצחוקים בצד, אנחנו מיוחדים לא רק בזה. בשנה האחרונה הבנו גם מחשוב לשתף פעולה, ביתת לאחר. הבנו מהי ערבות הדדית. אנחנו למדנו שאנחנו במעשינו משפיעים על המדינה כולה, למדנו על רוח ההתנדבות והנתינה, והכי חשוב, למדנו שביחד זה תמיד יותר. ממש ככה, שהכוח של הקבוצה גדול מהכוח של היחיד. אורחים יקרים, בהתרגשות רבה, בואו נקבל את בוגרי המחזור במחיאות כפיים סוערות! טוב זה כחול ולבן, זה לקום וליפול, רבי נחמן אמר אמונה זה הכל, ואם אין פה אמת אז תהיה משוגע, מדור לדור קמים עלינו לא הייתה שום ברירה. אהבה, שלום, תקווה, חלום, תפילה, דמעות, כאב, קשה לי לראות. טוב אחרי המבול ונרים את הראש בשביל הילדים שלו עד 23 עוד יבואו ימים מתגזר העשן כולם פה יודעים המשיח בגן. אהבה, שלום, תקווה, חלום, תפילה, דמעות, כאב, קשה לי לראות. נקבל סירה גם נקבל סירה עלינו ששום ככה ואריה נשאר ויהיה איתו וואו, איזה שיר מרגש ואקטואלי, כולי צמרמורת. אפילו ראיתי כמה הורים דומים ומתרגשים. הנה, תראו את ההורים שלי. אין ספק שאנחנו כאזרחים במדינת ישראל וכיהודים בעולם כולו חווינו מבול, או אולי אפילו הוריקן. מבול של רגשות. אין ספק שאחרי המבול ורגעי הקושי יגיעו ימים טובים ותזרח השמש, בעיקר כי אנחנו חזקים יחד. ביטים עולים לי לראש, ריקוד אחד רק לא לחשוש, הכנתי את הקצב מראש, היא זורמת בי המנגינה,
זמזמת לי נה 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 נה, קראתי לכל השכונה, זמן עובר בטיקטוק. תגיד, שמעת לנו עושים שאר כיתות? כן, שמעתי שהכיתה של מיקה וספיר כל הזמן מדברים ונפגשים בנייד. מה זאת אומרת בנייד? איך? מבזבזים את הזמן שלהם במפגשי זום ומיט, ועדיין נושא למסיבה שלהם לא מצאו. הם ממש מעבירים את החיים שלהם בסטורים. זה דווקא יכול להתאים להם לנושא, כי הם חיים בסטור. עזוב אותי מהשכנים שלנו, על מה אנחנו נעשה? צריך לחשוב היום במסיבת הסיום. אין מצב שנעשה יחד עם כל השכבה, זה 180 ילדים. מסיבת סיום? מרגיש יותר כמו מסיבת סיוט. אני לא מצליח להבין איך הפילו את זה עלינו. על מה נעשה? יש בעיה או פשע חדש, כדאי לקרוא לחוש חשבלש, חוש חשבלש, כולם יודעים. כל הלילה לא נרדמתי, רק חשבתי על מסיבת הסיום. אוף, על מה נעשה? אולי פסטיגלים, גם ככה השנה לא על פסטיגל ועברתי את החופש כל היום עם אייס בדפניס. וואי, איך בא לי אייס עם סירופ שוקולד מדפניס. פסטיגלים זה רעיון מצוין. בא לי לשיר את השיר למה אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף. I think you mean a different song. I think it goes like, I believe I can fly, I believe I can touch the sky. מה עוד? יש רעיונות נוספים? אולי גיבורי על, תמיד חלמתי להציל איזו עלמה בלי מצוקה. או אולי להיות חוש השבלה שפותר כל תעלומה. חוש השלח יד. אולי גדות ילדים, אני אוכל להיות היפהפייה הנרדמת. מתאים לי לישון כל הצגה. במילא אני כל הזמן עייפה. Let's choose a Hollywood theme. We got the clam. כולכם זורקים בין רעיונות. זה יפה ונחמד, אבל חייבים להתגבש לרעיון אחד. אני לא מבינה את המורות האלה. מי נותן לתלמידים להחליט לבד? אז אולי נסכם שאנחנו מסכימים שאנחנו לא מסכימים. ועכשיו בלי ציניות, יש דבר אחד שכולנו מסכימים עליו. עוד שנייה מסתיימת השנה. רגע, אז על מה סיכמנו בסוף? מה זאת אומרת? סיכמנו על פסטיגלים. סוף סוף יש הסכמה. פסטיגלים! קפיטנה של פלא, הביטוטי עשתה לי כפית הפלא, אני כל כך קטנה, לכל אני מוכנה. שלוש בנות אנחנו, ירדנה רותי לאה, ואוהבות אנחנו, מעט להשתגע, ושלא אותנו, מאיתן יד ביד, היא הנטה מהמסטיק מהשוקולד, שוקולד, השוקולד, מי שטעימה יותר, מי שאהובה יותר, מי שמתוקה יותר, זאת השוקולד. עוד תפוח אדמה, עוד לחם עם חמאה, צלחת מלאה שאריות, ברגליים שמאליות, מגישים לנסיכות, ואם תהיה תלונה שלא תעיזו לענות, תכריחו חיוך אחת, תשתלטו על המצב. מפחדים לעצמנו, העולם בכך ידינו ונוגעים באור, לא מסתכלים לאחור, המסלול הוא מהיר, לא משנה המחיר, אנחנו לא אשמים שנולדנו ישר אל האוויר. הבית של פיסטוק הוא בית מוזר, הולכים קצת ימינה, עוברים את ההר, מעבר לשביל על יד הענן, יש בית מוזר ומצחיק וקטן. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. איזה בית יש לפיסטוק? טיק טוק טיק טוק טיק טוק טיק טוק. רק אני יכול לעוף בלי לדעת לה, זה עושה לי בגוף הרגשה של צמא, נעימים
אלו הפתעות, השלושה תמיד תמיד לכולם עוברים ועושים את החיים הרבה הרבה יותר יפים. בובי בובי בימבה בימבה, בובי בימבה ובמבה. שלוש חברות ותמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו אחת, שתיים, שלוש, שלוש חברות ותמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משכימות לגלות את פתאום בסופו של היום שלוש חברות פשוטו החלום יד אחת למעלה עכשיו מול הראי נוציא את הלשון וזה לא זה אמיתי יאללה שיק שיק חוזי חינוך כיפי תודה רבה למרגיש שנמנע אותי בסרפי. כולם מבינים שהגיע רגע הפרידה, ובכל זאת אנו רוצים למשוך את הרגע ולספר לכולם שבמהלך 6 השנים שלנו יחד חווינו חוויות, השכלנו, התגבשנו, והובנו ככולנו יחדיו וכמנו שתחת. בית ספר ניצני המדע חינך אותנו לחשיבה פורצת דרך, עיצב אותנו כבוגרים יצירתיים, סקרנים, שוחרי תרבות על כל גווניה, אוהבי אדם, סביבה ומדינה. את לימור הובלת אותנו בשנה האחרונה, ולך כתבנו כמה דברי הוקרה לפני הפרידה. אנו רוצים להביע את תודתנו העמוקה למאמצייך ולהשקעתך הרבה לאורך השנה. השנה הייתה מאתגרת לכולנו, כעם ולנו, כתלמידים. אך בזכות הנהגתך החכמה והסבלנית, הצלחנו להתגבר על כל המכשולים ולסיים אותה בהצלחה גדולה. מסיבת הסיום הסתיימה מצוינת, לחגוג את הישגינו המשותפים ולהוקיר תודה לך על כל מה שעשית עבורנו. אנו מעריכים את המסירות שלך לבית הספר ואת הדאגה האמיתית שלך לרווחתנו. תודה על היותך השראה ודוגמה לחיקוי לכולנו. במשך השנה היית עבורנו עוגן יציב וכתובת לכל שאלה או חשש. בהכוונתך הנבונה ידעת להנחות אותנו בצמתים מורכבים ולהאיר לנו את הדרך גם בימים קשים. תמיד יכולנו לסמוך על המקצועיות שלך, על הקשבתך ועל דלת משרדך הפתוחה לרווחה. אך מעבר לכל, אנו גאים ביותר מדייך בשל התכונות האנושיות המופלאות שבך. הכנות, החום והאכפתיות. ליועצות על טיפול מקצועי ומסור לאורך כל השנה. תודה רבה לצוות המנהלה, לסייעות, ויוצאים לדרך חדשה בחטיבה. אני מאחלת לכם הצלחה רבה. שמרו על קשר עם חבריכם, תכירו ותרכשו חברים חדשים, ועשו שימוש מושכל בכל מה שלמדתם. עלו והצליחו. תודה על מה שנתת, על האור העיניים, חבר או שניים. תקשיבו, יש לי מידע מהימן. אז היה לנו שווה להשקיע בתאומות בכיתה המקבילה? נו, אנחנו במתח, על מה הם עושים? הם בעיקר מתווכחים, ועוד לא הגיעו להחלטה ברורה. שכחתם שגם לי יש תאום? אצלם חיים בסטוריה, תנאיכם בסרט, אז שיעשו מסיבה וירטואלית, לאיזה מצב הגענו? אולי מספיק לדבר על כיתות אחרות? בואו נדבר עלינו, בואו נחשוב מה העתיד שלנו צופן בחובו. אני יודעת, חלומות, שכחתם את החלומות? איזה חלומות? אלה שמתגשמים או אלה שלא מתגשמים? אם מוזיקית מנה חי, אני בטוחה שהחלומות היום מתגשמים לנו. חלום עליכם, חולם גם מי שלא ישן. עזבו אתכם מתוכניות הטלוויזיה של ההורים שלנו, בואו נהיה ממוקדים. אז אני שואלת לדעתכם, מה הטעם בחלומות שלא מתגשמים או שקשה להגשים אותם? תראי, לא כך לא מתגשם מיד.
יש חלומות שמתגשמים רק כעבור שנים, ויש חלומות שעוד גשמו לעולם, אבל אסור להפסיק להאמין ולחלום, ובטח לנו כילדים. ברור, אנחנו ילדים, אנחנו חייבים לחלום ובגדול. גם ככה לא פשוט להיות כאן ילדים. חצי שעה לדעת שאחד שהוא עוד אמא מתפללת טקטוק שעון עולם דמעה ועוד דמעה זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד ללמוד בבית הספר על המלחמות זה לא כל כך פשוט אבל מושכת אני יודעת רק שכאן אני רוצה לחיות חלד שמיים סגול של שקיעות סירות על המים פרחים ודמעות בתים לבנים גשמים של ברכה אנחנו שלנו כאב ושמחה זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד לשמוע חדשות בכל חצי שעה לדעת שאחד שהוא עוד אמא מתפללת טקטוק שעון עולם דמעה ועוד דמעה זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד ללמוד בבית הספר על המלחמות זה לא כל כך פשוט אבל מושכת אני יודעת רק שכאן אני רוצה לחיות מי ייתן שכל חיילינו יחזרו הביתה לשלום, שנדע רק ימים טובים ובטוחים. אמן. בוגרים יקרים, אנחנו, מחנכות שכבת ו', מאחלות לכם בהצלחה בחטיבה, אוהבות וכבר מתגעגעות, ואל תשכחו שבית הספר תמיד יהיה לכם לבית.
סבינה, ועכשיו הפתעה קטנה לכם, ההורים והתלמידים. איך אני אוהב את אמא ואבא שלי, הם עשו את הכל בשבילי ולא ביקשו דבר. איך אני אוהב את אמא ואבא שלי, ישרפו את העולם בשבילי רק שיהיה מאושר. ושנים, השנים מגיעות והולכות למדבר, יש עבר שמוסתר בחולות, זה טבעי שנשכח שהזמן מארח אותנו, ויהיו עוד אורחים אחרינו. אז תודה כל מה שנתתם, בזכותכם אני מי שאני היום, ותודה על איך שנלחמתם בשבילי כשנגמר לי הכוח לחלום, ותודה אלוהים הגדול שזכיתי בהם, שזכיתי בהם. איך אני אוהב את אמא שלי הלוחמת, שאני קצת חולה היא דואגת ראשונה. ואיך אני אוהב את אבא שלי המלאך, שהחבר'ה קוראים לו תותח, ותותח הוא הנבט. ושנים, השנים מגיעות והולכות למדבר, יש עבר שמוסתר בחולות, זה טבעי שנשכח שהזמן מארח אותנו, ויהיו עוד אורחים אחריו. תודה כל מה שנתתם, בזכותכם אני מי שאני היום, ותודה על איך שנלחמתם בשבילי כשנגמר לי הכוח לחלום, ותודה אלוהים הגדול שזכיתי בהם, שזכיתי בהם. אמא ואבא שלי ידאגו לי למרות שאני נשמח כבר לא ילד. ואיך אני אוהב את אמא ואבא שלי, יברכו אותי כל יום שישי, בשבילם אני המלך. אז תודה כל מה שנתתם, בזכותכם אני מי שאני, ותודה על איך שנלחמתם בשבילי כשנגמר לי הכוח לחלום, ותודה אלוהים הגדול שזכיתי בהם, שזכיתי בהם. יחיד מיוחד עושה הצד קטן אלה ומה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. עושה הצד קטן, עושה את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. עושה הצד קטן, עושה עיניו ולבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בוקות. וזה מתחיל בצער, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל בדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצער וממשיך למסע, זה מתחיל אדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד יחיד מיוחד עושה הצד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לו אפשרי,
למין סיפור מקרים, עושה הצד קטן, עושה את הפינטרמה, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט, הצ'ייס לא ירקוד, השדלוק לחומות, ותעוזה גדולה, ואורץ לב, ושתי עיניים בוקות. וזה מתחיל בצער, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני, וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל בדמיון, וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצער, וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד גובר לאנושות כולה. יש 1,000 אנשים והם כולם דרך, 1,000 מתלבטים מלכות להיות סתם בלעדיו, תלו בין החומות של הפנים שלו, של אנשים שלא העזו לגמרי, שלא פחד, שלא חשב יותר מדי, מה יזמו ואם כדאי, אמנה תהיה לך חיבור, אמנה תיתן לך אמון בדרך. וזה מתחיל בצער, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל בדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות, זה מתחיל בצער, זה ממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד גובר לאנושות כולה. מאז כיתה א' יצאנו למסע משותף, מסע שאיחד אותנו כקבוצה אחת. התחלנו כאוסף של יחידים, כל אחד עם הרקע, החלומות והאישיות הייחודיים לו. אבל במהלך 6 השנים האחרונות, מהשיעורים המשותפים, הפרויקטים והחוויות שהחלטנו יחד, הפכנו לקבוצה אחת מגובשת. למדנו להכיר איש את רעהו, לכבד את השונות בינינו וגם לחבק אותה. קיבלנו את הכוחות והחולשות של כל אחד ואחת מאיתנו. צחקנו ביחד, למדנו יחד ואף עברנו קשיים משותפים יחדיו. מהאתגרים הללו יצאנו חזקים יותר ומלוכדים יותר. היום, כשאנו מסיים שלב חשוב בחיינו, אנו עומדים כאן כקבוצה אחת, מאוחדת ומגובשת. אחווה, קשרים וזיכרונות משותפים ינחו אותנו לאן שנלך מכאן והלאה. נישא עמנו את הלקחים מהחוויות שצברנו יחדיו, ונמשיך לעזור ולתמוך זה בזה גם בדרכים שעוד יגיעו. וואו, וואו, וואו! אני רוצה לברך אתכם בשם הצוות החינוכי, בדרך צלחה. תמשיכו לחלום בגדול, אנחנו כולנו מאמינים בכם. וכמובן, מחיאות כפיים לדמעיות, למופיקות של הערב הזה. בואו נמחא כפיים למורה מיקה, מחנכת כיתה רווחה, עם המשלבות סתיו ורויטל. מחיאות כפיים לשירלי, מחנכת כיתה ו'2, עם המשלבות גילה, קרן ונל. יפית, מחנכת כיתה ו'3, עם המשלבות שרון ורויטל. המשלבות, אתם גם מוזמנות עלינו. מחיאות כפיים ללילך, מחנכת כיתה ו'4, עם המשלבות רויטל ועדי. מחיאות כפיים למחנכת מיכל, מחנכת כיתה ו'5. וספיר, מחנכת כיתה ו'6, והמשלבת עידית. אז תודה רבה רבה, ורמתם לנו באמת להתרגש היום, תודה רבה, ושיהיה ערב נפלא לכולנו, בשורה טובה.
גם לשיר את ההמנון. לא לקום.